רגע. 155. נשבע לך גאולה, אני מה זה משתדל. מה זה משתדל? אני יכולה לשמור אותך משמין. טוב, יאללה, רד. וואי, כל זה בשבילי? למה לא נסגר את הדלת? כי אתה שמן, זה למה. מה זה, שני שמנים בחיתול עם תסרוקת של דוגמנית? תהרוג אותי, אני לא מבין איך אין סומו בארץ. מה אתה רוצה? אין שמנים בארץ. אני הולך לפתוח חוג סומו לשמנים פה ברמלה, שאתם לא תדעו מאיפה זה בא לכם. מי בא איתי? אהרון, מה יש לך? אני עוזב את הדיאטה והולך להיות מתאבק סומו. סומו זה לא רק להיות שמן. אלוהים ישמור, נהיית יותר שמן מאבא. אמא, תצאי לי מהחדר. אני לא לובש את זה, מה, אני קוקסינל? תגיד, קיטן, יש מצב שאנחנו לובשים את זה על הבגדים? תאמיני לי, זה אבא, את יכולה להיות שמנה ומאושרת, זה הכל אצלך בראש. אצלי זה לא בראש, אצלי זה מרוכז בתחת. זה הבן שלי. מי מהם? השמן. וואו, בוא'נה, בורים, כמה פעמים אני צריך לבקש ממך להזיז את התחת הגדול שלך מהשטח שלי, אה?